מאיר, בוא תשמע חיים שלי. מה כותב? הירושלמי בסוטה זין, דלד. כותב, יש לך אדם שלומד ומלמד. זה דבר גדול, עודד חיים שלי. אדם גם לומד, גם מלמד חיים שלי, זה דבר גדול. לומד זה דבר ענק. מלמד? זה כבר ואת עלית על כולנה. אין יותר אהוב אצל השם ממי שמלמד ישראל, הוא שונה להם, הוא משנה להם. זה שיעור הבא שאני מדבר בתל מונד. ואותו אחד אפילו מזכה את הרבים, הוא מוסר שיעורים, זה דבר ענק, ענק. והיה שומר ועושה, שים לב, כל מה שהתורה רוצה הוא עושה. לומד, מלמד, שומר ועושה, גם מקיים את המצוות, וגם עושה מצוות, וגם שומר אותם, וגם לומד, וגם למד. אומר, וסיפק בידו להחזיק, אבל לא החזיק בתלמידי חכמים. לא תרם לבני תורה. לא לקח איזה מישהו, אמר לו, אתה השנה שלך הזאת, כל השנה שלך עליי. הנה, יש לך כל חודש ממני למשך שנה שלמה, עד ראש השנה הבאה, אתה עליי, אתה שלי. והלוואי יהיו כמוני עוד 100. אני רוצה אותך, אני רוצה, יששכר זבולון, אני רוצה שאתה תהיה שלי. אתה לומד, מלמד, מזכה הרבים. אתה שומר ועושה, אבל לא מחזיק. אומרת הגמרא, יכל ולא עשה, לא החזיק בבני תורה, נקרא הוא שבכלל ארור הוא. הוא ארור. כיפה על הראש. לומד גמרא, יו יו. מלמד אותך, יו יא יו. שומר קלה כבחמורה. לא אני כתבתי. סוטה בירושלמי, פרק ז' על אחד הלד. ובני תורה הוא לא מחזיק בהם בכלל, בכלל ארור. ארור אותו אדם, מקולל. בדבר הכי חשוב, לא החזקת לי בני תורה. יכולת להחזיק ולא החזקת? ארור אתה. אומרת הגמרא לעומת זאת, לא למד, הוא לא לומד. חילוני, גמור, לא רוצה ללמוד, ולא לימד, גם לא רואה לו, לא יודע למד, מה הוא ילמד? לא שמר, הוא לא שומר, הוא לא יודע מה לשמור, גם הוא גם לא רוצה לשמור, עזוב אותי, אני מאמין בלב. ולא עשה, הוא גם לא עושה כלום. ולא היה בידו, הוא גם אין לו לתת לך. והתאמץ והחזיק, אבל הוא התאמץ ונתן לבני תורה, הרי הוא בכלל ברוך. עליו נאמר ברוך הוא. אומרת הגמרא, מפה למדים בני ישראל, בני עמו של הקודשה בריחום, שאם יש כלל מקולל או ברוך, ארור, רשע או צדיק, הוא בעצם בגדר של מי שמחזיק בלומדי ומלמדי התורה.